כן, אנחנו ברבנו יונה בשערי העבודה באות נון א', אומר הרב, יש לנו לדעת שצריך להבין ולהשכיל בכל מצווה ומצווה לדעת סיבתה ועניינה. כי כל אחת מהן יש לה עניין גדול ונכבד להודיע. בסיבתו, גדולתו, רומתו ויחודו ואלאותו, מעשה בראשית, מעשה מרכבה והניסים הנפלאות שנעשו לאבותינו. המשכיל בהם תתעלה נפשו בעולם הרוחני. תדבק בעליונים משרתי עליון, להידבק עליהם לעבוד בורא עולם בקצה העליון שבעבודה. מעניין נכבד הזה יצא לו שיחמוד ויחשוף לקיים כל מצווה. כאשר יקיים מצווה, אותה מצווה יעשה אותה בכוונה נכונה, שלמה ונאמנה, במחשבה טהורה, זכה וברא. כעניין שביארנו בעבודת הקורבנות ועבודת התפילה. ולא יעשה המצוות, מצוות אנשים מלומדה, כדרך הרגל בלי כוונה. כאשר יבין וישכיל במצווה, ויעשה אותה כתקנה וכוונה שלמה ובקדושה נעימה, יצא לו מזה שתיעשה המצווה כמאמרה, ויצא לו לומר שיעשה המצווה בשלמות, ולא ישנה בדבר, ולא בעשייתה, ולא בזמן חיובה, בעניין עשותה כגון אותו שנהפכה לו הרצועה של תפילין וטענה עליה 40 יום. בעניין חיובה כגון אותו חכם שהיה עומד בסולם ונפסק לו חוט מן הציצית שבטלית שלו ולא רצה לזוז משם עד שעשה לו ציצית אחרת. ואף כי אמרו חז"ל שלא ניתנה תורה למלאכי השרת. כלומר אדם שחכמים הוא על המון ישראל, אבל העובד השלם דומו למלאך השם צבאות, עושה המצוות בשלמות במאמרה, מוסר נפשו עליה לקיימה בכל זמן חיובה. בעניין דניאל על התפילה, חנים השל ועזריה לשתחווה לצלם, פפוס ולוניאנוס לשתות מים בזכוכית צבועה, רבי עקיבא שהיה חבוש בית הסורים והיה נוהגים לתת לו מים במידה, פעם אחת מצאו שר בית הסוהר ושפך את ציין, והיו נשארים מספיקים לנטילת ידיים ולשתייה, ולא רצה רבי עקיבא לאכול בלא נטילת ידיים, אמר מוטב שעמות מיטת עצמי ולא יבור על דברי חבריי. זאת אומרת, הרב אומר כך, אם אנחנו נעשה מצוות בלי לדעת מה זה המצווה הזאת, מי ציווה עליה, למה ציווה עליה, מה סיבת המצווה ומטרתה, יש מצוות שהן שמעיות. מה זה שמעיות? אפשר להבין אותן. ומצווה לדרוש בטעמי המצוות. אף על פי שהרמב״ם כותב שכמה שהאדם ידרוש במעשה המצוות ויחקור לעולם לא תגיע הכוונה באמת למה שהתכוון לבורא יתברך ויתעלה, אבל עדיין יש מצווה לדרוש ולחקור בטעמי המצוות ולהבין את המצווה ולדעת את כל הדינים שלה, מתי לעשות כך ומתי לעשות כך ואיך לעשות את מעשה המצווה, כגון הנחת התפילין כמו שאנחנו רואים תמיד, איפה יהיו מנחות התפילין, מתי צריך לברך על התפילין, עובר לעשייתן לפני ההידוק, ואם לא ברך אז כיוון שתפילין זו מצווה מתמשכת, כל זמן שהם עליו ומשמש בהם ומברך, לא כמו לולב, שאם אדם מרים את הלולב ונעניה ואחרי זה נזכר כבר, לא יכול לברך, כי כיוון שכבר הגביע אותו, כבר יצא ידי חובה, תראו חילוקים, שאם אדם ילמד אחד מהשני, הוא יעשה עבירה, הוא יברך בחל ותנה. אבא, תפילין ברכתי, גם פה אפשר לברך, לא, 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 מדאג בנפק ב מצוות סוכה, אדם יושב בסוכה ואוכל, שכח לברך בתחילת האכילה, יכול לברך כל זמן אכילתו, למה הוא עדיין אוכל? תדע את הכללים, איפה התפילין של ראש צריכים לעמוד? במקום שלהם, במקום שמוחו של תינוק רופס, שזה מעל, כי הבית יהיה מעל עיקר גדילת השיער, ומאחורה בדיוק בנקודה הזו של העורף מול פנים, וכן על זה הדרך, כל מצווה ומצווה, נטילת ידיים, איך נוטלים ידיים, איך יהפוך את ידה בשעת הנטילה שיגיעו מים לכל הצדדים, תראו כמה הלכות נטילת, מי שיפתח שולחן עורך, כמה הלכות נטילת ידיים, משתגע, וואו, כמה הלכות, איזה כלי אפשר לטעול ידיים ואיזה לא, כלי שהוא פגום, פסול נטילת ידיים, כלי שלא עומד מאליו. למשל, אני שואל שאלה, אם אני אקח עכשיו כלי שהוא קונוס, ואני אשים בזה מים, מכיל רביעית, ואני טול ידיים, כשר או פסול, פסול. למה? כל כלי שאינו עומד, שאינו מסומך, אינו כלי. תחזיק, שים אותו ככה, הוא יחזיק, נופל, לא שווה. זה למדו מחמת וחפישה. חמת, כולכם יודעים מה זה, מאור. אי אפשר לטול בזה ידיים, אפילו שהוא מכיל הרבה יותר מרביעית. תעמיד אותו, וופ, הוא שוכב. לא שווה, אין לזה תורת כלי.
חן כלי שהוא שבור, כונס משקה, מוציא משקה, לא אכנס עכשיו להסביר לכם מה זה כונס משקה או מוציא משקה, אם זה בכונס משקה זה פסול, מוציא משקה מותר, איך צריך להיות נטילת ידיים, על ידי כוח גברה, אם זה בא לא מכוח גברה, דהיינו מישהו שישפוך לך לידיים, או שאתה, כוח של בן אדם, אם קוף ישפוך לך לידיים, פסול, פתחת ברז ונטלת לידיים, הברז פסול, כי כאן זה רק הסרת מונע, וואו, הפך איתה חבית על צידה ונשפכת כל היום כולו, אפשר לטול ידיים, כי זה התחיל מכוח גברה, אתם יודעים כמה הלכות יש בקוף נון חט? קוף נון תק, וואו, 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 אז מה? יש כאלה, תראה, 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 לא יודע כלום מהחיים שלו, לא יודע איך נוטלים, לא יודע איך מברכים, לא יודע מה זה, הוא נוגע יד ביד, נטלת ידיים, בסדר? היד הזאת נטולה וזאת לא, נגעת ביד השנייה, או נגעת ביד של מישהו אחר, הלכה נטילה, נגב ידיים, תחיל לטול עוד פעם. אמה, תימת את היד הזאת עם היד הזאת, שהיא לא נטולה, זאת מאה וזאת תאורה. אמה, זהירות, או לזאת, או לזאת, זה לא נגעת באף אחד, אחרי שנטלת, דבריך, שרק ישן סתם מצווה נטילת ידיים, תנגב. רגע אחד. מה הדין אם אדם ניגב ושכח לברך? לא יכול לברך יותר, הלכה הברכה. למה? עובר לעשייתן, כבר עשית את העשייה, העשייה זה הניגוב. מי שלא יודע, נכשל חופשי בברכות לבטלה, ביסורים. יקובל לעשות מצווה, מכן מסכן יצא עם עבירות. לא חרם? נו, אז מה אני אעשה? תלמד! אין בור ירחת ולא עם הארץ חסיד. איך תדע? איך יכול להיות אדם יבוא? תארו לעצמכם רבותיי, התנצלות קשה מן החטא. אחד יבוא לשם ויגיד, למה עשית ככה? יגיד, לא ידעתי. תארו לעצמכם אחד נהג בכביש, אמר לו שוטר, למה לא עצרת בעצור? מה זה עצור? זה, לא ידעתי. אתה לא יודע מה זה עצור ואתה נוהג? תגיד לי, יש לך רישיון בכלל? איזה מין שטות זאת? איך יבוא אדם לשם? לא ידעתי. מה כתוב בפרקי אבות? ששגגת תלמוד עולה זדון. בשמיים, שגגת תלמוד לא למדת, זה נקרא מזיד. למה? למה לא למדת? היית חייב ללמוד. אדם חייב ללמוד. איך אתה רוצה לקיים את התורה אם אתה לא יודע מה כתוב בה? הייתכן כדבר הזה שאדם לא ילמד וידע? אין דבר כזה. אין מציאות כזו. גם בעולם החופשי בחוץ, אפילו שאדם רוצה לעבוד עבודה, אדוני, יש לך הכשרה, למדת, יש לך תעודות, מה אתה יודע בעבודה, מה אתה מבין מהחיים שלך? הוא לא יודע לא דבר וחצי דבר, מישהו יעסיק אותו? נלך הביתה. אני אומן, יש לי תעודה, יש לי ותק, אופה. בבקשה, כנס. עד רבה, חכינו לאדם כמוך. אף אחד לא יקבל אחד שלא יודע מן ימינו לשמאלו שום דבר לו. כך זה בכל תחומי החיים. ואני רואה אנשים, אני אומר לכם, אני רואה אנשים, אני משתגע בגיל 50, 55, 60. בואי נע, חיי, הפרחים כבר הולכים לכיוון השורש להריח אותם. זה לא מלמעלה, זה מצד ההפוך. הלו, אתה עוד מעט מתפנה, עושה לך פינוי בינוי. מפנים אותך ובונים עליך עם מצבה. זה פינוי בינוי זה. תגיד לי, אני שואל אותך שאלה. איך זה יכול להיות שבן אדם 55-60 בא אליי, אומר לי, הרב, אני יוצא ללימודים של 4 שנים, כי אני רוצה להשתלם במקצוע, איזה מקצוע במוח שאח שלי, אתה הולך למות עוד מעט, אתה תכין צדה לדרך, ותראו איזה דבקות הוא רוצה לדעת, כי הוא רוצה להרוויח יותר כסף. שאלו אותך בשמיים, תורה למדת? לא. בשביל להרוויח כסף, שהיית מרוויח, זה לא שאלה לך כלום. הלכת ללמוד. תורה שהיא הולכת להיות המרכז של העולם הבא שלך. תדע לך, בלי תורה אין עולם הבא. הגמרא אומרת, כל שיש לו טל כל כשיש לו תורה, יש לו עולם הבא. כל בסיס העולם הבא בנוי על תורה. אדם לא לומד, לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התנחו. יחוד שבת החמורות, מן דחר שמי, לא יודע מילה. תפילין, לא יודע. ציצית איך מתעטפים, אני רואה לפעמים אנשים מתעטפים, השם יצילנו, ירחם, ישמור ויציל. אני רואה ציציות של אנשים פסולות לחלוטין, והוא מברך עליה. יש תליתות קטנות, יש כאלה שמים אותם על מכירים את אלה? את התליתות האלה, הצרות? צרות בצבע תכלת, של, צבע של ארץ ישראל. שם אותה פה, הוא יושב כמו איזה אהבל בן 50. תגיד לי, זה תלית פסולה, זה ברכה לבטלה. היה טוב יותר שלא ישים ציצית בכלל. הם לא יודעים כלום מה חיים שלהם. אנשים לא יודעים. אני ראיתי פעם, אתם לא תאמינו, הייתי פעם בבר מצווה. זעזע, זה לא מצחיק, זה כואב. ראיתי יהודי, הגיע לבר מצווה, עשו בר מצווה, בנתיבות אצל הבבא סאלי. שיגעו אותי שאני אבוא, בסדר, בסוף הלכתי. אז הייתי שם והצטמררתי. יש אנשים שבאים, זה משפחה, אז הם מניחים תפילין, כי לא נעים, כי מתפנים ביחד, יש עלייה לתורה. אני רואה יהודי שיש לו תפילין על הראש ועל היד, ביחד עם הפלסטיק. הוא הניח אותם עם הפלסטיק. אני מסתכל עליו ואני אומר, ריבונו של העולם, הזאת נעמי, יש דבר כזה? אני אומר לו, אדוני, חילה, אבל... עם הפלסטיק.
אמרתי, מה, זה לא תפילין? אמרתי, לא, זה פלסטיק. בוא נוריד ונשים. הוא לא יודע. רבותיי, בן אדם בן 50 לא יודע איך מניחים תפילין. מזעזע! מזעזע! מה קורה לנו? מה קורה לעם הזה? וצוחקים על החרדים, תגיד לי, אתה יודע מה זה יהודי? אתה יודע על מה אתה יהודי? אתה יודע מה הכוח שלך לשבת בארץ ישראל בכלל? מי אתה לך כוח לשבת בארץ הזאת? לשיטתך הגויים צודקים שאתה גזלן? אין לך שום סמך להחזיק בארץ הזאת אם זו מהתורה שלנו. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, אמר רבי יצחק, רש"י הראשון בחומש. לא היה צריך להתחיל את התורה מבראשית. מה, תורה סיפרו דברים? צריך להתחיל את התורה ממצווה ראשונה. החודש הזה לכם ראש חודשים ראשון ולכם חודשי השנה. תתחיל מזה. מה אתה מספר עכשיו בראשית? מה זה? עכשיו מספרים על בריאת העולם? זה לא ספר בשביל זה, צריך תורה. אלא, אומר רש"י, שכוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. כוח מעשיו יגיד לעמו, את הכוח של המעשים שלו, של הבריאה, הוא גילה לעם ישראל. למה? לתת להם נחלת גויים. מה זה לתת להם נחלת גויים? שאם יבואו הגויים לעם ישראל ויאמרו להם, ליסטים אתם, אתם גזלנים, שגזמתם את הארץ שלנו. תגידו לי, של מי הארץ הזאת הייתה בהתחלה? שלנו? ממש לא. אנחנו היינו במדבר, היו פה כבר עמים, והיו פה, ונלחמנו, וגרשנו את הפרימורי, והפריזי, והחיבי, והיבוסי, והגרגשי, והגנמי. כל הזבל יעפנו מפה. שבעה אומות שעשו לחיות מהם כל נשמה. הם היו פה לפניך. תגיד, על סמך, מה אתה לוקח להם את הארץ? אתם גזלני. וגם היום, הפלסטיני. ותראו מי מסכים איתם, מישהו באמת אין לו תורה. כל השמאלנים, זכות השיבה. זכות השיבה, תן לו את הבית שלך בהרצליה. לא, הוא רוצה להחזיר את הבית של ההוא שמה. בעזה תחזיר, אבל בהרצליה לא. למה? גם בהרצליה הם היו? הם היו ביהוד? יהודי הזה היה. הם היו באור יהודה? הם היו בכל חור. בתח תקווה הם לא היו? מלא בתים ערבים, כל חור יש בתים ערבים. תחזיר להם את הבית שלהם. אתה גזלן! יש פסוק בתהילים שאומר, ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים ירשו, בעבור ישמורו תורתו ומצוותיו וחוקותיו ומשפטיו. מקווה שאני לא טעיתי במילים, אבל זה המילים של הפסוק. ויתן להם ארצות גויים. איזה ארץ נתן לנו השם יתברך? ארצות גויים. ארץ ששייכת לגויים. האמורי, הפרזי, היבוסי, ואם תרצה היום, הפלסטיני, היו פה בריטים, היו פה הטורקים, העות'מאנים, היו פה אנגלים, כל העולם היה פה. ערבים? מי לא היה פה? מה זאת הגזלן? מה עשית אצל? ועשית לחי? נתת להם כולם סתירת לחי ויפת אותם מפה? תגיד לי על סמך מה, אתה גזלן, זה לא הארץ שלך. אז איפה הארץ שלנו? אתם נוודים, אתם דוסים, יש לך אפילו צמח שקוראים לו היהודי הנודד. פעם הייתם בספרד, אחר כך הייתם ברוסיה, הייתם ב... איפה לא הייתם? יש מקום בעולם שיהודי לא נמצאים? איך כתוב הפסוק, הגמרא אומרת? כי כארבע ארוחות פרסתי אתכם, אמר אדוני. לא כתוב בארבע ארוחות, כארבע. מה זה כארבע ארוחות? כמה ארוחות יש לנו בעולם? צפון, דרום, מזרח, מערב, ארבע. תגידו לי אתם, ידידיי. אפשר לעולם בלי ארבע ארוחות? יש דבר כזה, עולם בלי ארבע ארוחות? יש דבר כזה, עולם בלי צפון, דרום, מזרח, מערב? לא. כשם שאי אפשר לעולם בלא דלת ארוחות, כך אי אפשר לעולם בלא ישראל. ככה גמרא לומד מסכת עבודה זרה. אז תגידו לי אתם, בזכות מה אתה יושב פה? ויתן להם ארצות גויים. איזה ארצות נתן לנו? ארצות גויים. ועמל לאומים ירשו, לא רק ארצות גויים, גם את העמל שלהם לקחנו. באנו לפה, לקחנו את העצים שלהם, את הבתים שלהם. הבתים היו מלאים כל טוב. התורה אומרת, ובתים מלאים כל טוב. אמרה אומרת, מה זה כל טוב? אפילו קוטלה דחזירה. היה מותר לך לאכול חזיר, אם באת לבית של הגוי, זה דבר מפורשת. באת לבית של הגוי שירשת אותו בכניסה לארץ, מותר לך לאכול אפילו קוטלה חזיר. למה זה מה שנשאר מהגויים? תאכל. התורה התירה. פיל פלאות, אם מישהו ישאל אותך פעם איך מותר לאכול חזיר, תגיד לו, יש פסוק בתורה. הלו. ובתים מלאים כל טוב. עצים אשר לא נתת, בורות אשר לא חצבת, הכל קיבלת. למה כשאנחנו סיבב את עם ישראל 40 שנה במדבר, אתם יודעים? אומר המדרש. כדי, הגויים חשבו, כתוב בהתחלה, כשעם ישראל יצאו ממצרים, מתי הם יצאו לקסר את ישראל? מיד, נכון? חטאו בחטא המרגלים, קיבלו 40 שנה. נכון, רואי? יופי. למה שהם סיימו אותם הרבים שלנו במדבר? איך שהם שמעו שעם ישראל נכנסים לארץ? הם ידעו שהולכים לפרק אותם. רואים, בואי נה, השם הולך, בואי נה, עמוד ענן, עמוד אש, מצרים עפים, טובעים בים. מי יכול עליהם? אתם יודעים מה הם עשו?
עמדו ושברו את כל המדינה. שברו את העצים, שברו את המעיינות, קרטו הכל. חכים, עם ישראל לא מגיע. וואלה, איזה מטומטמים, אנחנו הרסנו הכל. בנו, בנו 40 שנה, עכשיו לא חנות שנגיע, בנו, לקחנו הכל. ראיתם איזה דתיים? מוצצי דמים. אוכלים לכולם את הקישקה. אנחנו רבותיי, עלוקות, שאף אחד לא ישכח את זה. כך מציגים אותנו. זה המציאות של היהודי, חמוד שלי. ועמל לאומי מירשו. למה? בעבור ישמורו מצוותיו וחוקותיו ונצורו הללויה. למה? כי תדע לך. למה כשאנחנו לא מראה איזה ארץ מיוחדת לעם ישראל? תדע למה? כי אם היה לך ארץ מיוחדת שהיא רק שלך ואף אחד לא מתווכח עליה. היית מקבל את הארץ, והיית אומר, וואלה, שלום עליך נפשי, מה אכפת לי, אני עושה מה שאני רוצה. לא, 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 ידידי, כל הזמן התבקחו איתך על הארץ. תראו, זה לא נגמר. על הארץ ועל המחיה ועל הכלכלה. כל הזמן רבים איתנו על הארץ. אם שמו פרסי יושב שם, עושה שטיחים, עד פה הוא רוצה להגיע. הוא מירדן, הוא מסעודיה, הוא מג'אנם, מסוריה. ירדנים בכלל, ירושלים של אמא שלהם. הכותל המערבי, אחי, לא הכותל הערבי. זה כותל מערבי. אמר, לא, לא, וואלה, זה שלנו, למה? אנחנו בנאים. אם מישהו בנה את זה, וואלה, זה רק ערבי, מי יכול לבנות את זה? כותל מערבי? או כותל ערבי? כותל מערבי. אתם יודעים, בהתחלה הם אמרו שזה עם ישראל בנו אותו. אחרי הם כבר מכחישים. אומרים, לא, זה שייך בנה את זה. שמעתם? שייך בנה את הכותל המערבי. אני לא מטומטם, תסתכל בהיסטוריה, זה לא כזה רחוק. הכל כתוב, תחומי בית המקדש, הכל... אתה רואה שם את כל הדברים של עם ישראל, מה אתה קשור לפה, טמבל? זה הלך בנה לך על הכותל, לא פחות ולא יותר, שואלים ילכו בו. על הר ציון ששמם שואלים ילכו בו. זה בנה לך על הכותל כיפת, איך קוראים לזה? מסגד אל-אקצה. זה הערבים. הם שם עשו כיפת הזהב הנוצרים. תגיד לי, חולרס, אין לכם מקום בעולם רק עלינו? אתם שמעתם פעם שיהודי בנה בית כנסת על... המסגד או על הכנסייה של גוי? חז, לא יבוא ולא יהיה. מה חיפשתם פה? הם יודעים שזה המקום. בספר יהושע כתוב, ארץ צבי צבאות גויים, כתוב בפסוק. אומר, כתוב ביהושע, שלא היה בעולם, שמעתם בעולם, שר או מלך שאין לו שטח אדמה בעם ישראל. כי אם היה, לא היה לו שטח אדמה בעם ישראל, הוא לא נחשב למלך. תקשיבו מה אני מדבר איתכם. מה יש בארץ הזאת, ריבונו של עולם, מסתכל עליה במפה, היא אפילו לא ג'וק. היא אפילו לא גרגר. תראו איזה שטחים יש באיראן. אתם יודעים איזה גודל המדינה הזאת, איראן רבותיי, רחוב שם יותר גדול מהמדינה הזאת. רחוב יותר גדול מהמדינה שלנו. זה לא התחלה ולא סוף, זה אתה נוסע ונוסע ונוסע, זה לא נגמר. רוסיה היא מלא. 675 אלף קילומטר. אתם מבינים על את המספר שאני מדבר איתכם? המדינה שלנו כמה יש לה? כל המדינה שלו, כמה קילומטר? אפילו לא בדיחה. מה מול מה? וכולם יודעים. ארץ ישראל. מה קרה? ארץ צבי צבאות גויים. רבותיי, פה זה המקום אשר בחר השם אלוקיך. ארץ אשר עיני אדוני אלוהיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. זה ארץ שיש בה קדושה. זה ארץ שיש בה טהרה. זה שיש בה שמירה מיוחדת של הבורא ידברה. למה השם נתן לנו דווקא את ארץ ישראל, שכל העיניים של כולם מלאה, תשמרו תורה ומצוות, יהיה לכם שקט. לא! ויתן להם ארצות גוי ועל המעמה לאומי מירשו, כל הזמן ויכוחים. בזכות מה יושב פה אחד שהוא שמאלני ולא מאמין בתורה, שאני אבין. הרי אתה אומר שאתה גזלן, קום, עוף מפה, לך לאוגנדה. מה אתה עושה פה? הוא אומר דבר אחד והוא עושה משהו אחר. הרי אתה לא מאמין בתורה. אם יש לנו זכות אחת בעולם להחזיק בארץ הזאת, זה רק מהתורה. אין לזה שום דבר אחר, שום היגיון אחר בעולם שאתה תחזיק במשהו של מישהו. אתה גזלן. כיבוש, אנחנו נגד הכיבוש, וואלה, בדם ואש נפדה את פלסטין. הלו. וזאת התורה שעשה משה בני בני ישראל. תפנו וודצ'ק. אתה רואה? תפו על הפרצוף שלך, ערבוש. זה שלנו. לא של מגצריים ולא של אוגנדה, לא של אובמה ולא של אובמבה, שלנו בטאבו. מי הטאבו של העולם? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. לא היה צמא רבי יצחק, לא היה צריך להתחיל את התורה אליהם מהחודש הזה, לכן מהמצווה הראשונה. איי איי איי, למה, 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 בדח הכתוב
במילים הללו, אלא לומר לך, מה להגיד לך? תדע לך, כוח מעשיו יגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. שאם יבואו הגויים ויאמרו ליסטים אתם, שכבשתם ארץ שבעה אומות. מה אומרים להם ישראל? אומרים להם ישראל, אנחנו לא ליסטים, למה? מי שברא את העולם, של מי העולם? של מי שברא אותו. מי שברא את העולם, ברצונו נתנה להם, נתן ברצונו נתנה להם, למי? לגרשי, לגרגשי, לחביב היבוסי. וברצונו נטלה מהם, ונתנה לנו. שואל אתכם שאלה, אם לי יש עכשיו את הכוס מים הזו לצורך דוגמה, בוא נאמר שהכוס מים הזאת זה כוס מלאה זהב, ואני באתי היום, יש לי קרקע, בוא ניקח משהו יותר נכון, משהו יש לי קרקע שהיא שלי, ואני החלטתי לתת לך אותה, לא לצמיתות, קח אותה ונראה במשך הזמן, אם תהיה לטוב אולי אני אשאיר לך אותה. מה הגויים עשו פה בארץ ישראל? ולא תקי הארץ אתכם כאשר קהה את הגוי אשר לפניכם. הם עשו פה את כל התועבות שיש בעולם. והתורה מזהירה. ולא תעשו כתועבות הגוי אשר לפניכם. ולא תקי הארץ אתכם כאשר קהה את הגוי אשר לפניכם. הם עשו, מה עשו ארץ ישראל? מקיעה אותם החוצה. לכו מפה. מרצונו, אז אני רואה, נתתי למישהו את הקרקע שלי. וואלה, עם הקרקע שלי, הוא גר לידי ומפריע לי. מציק לי, זורק לי משם אבנים, מפעיל לי מוזיקה פול ווליום באמצע הלילה, אני אומר לו, יאללה, יא חביב, הבאתי לך קרקע, תתבייש, למה אני ירדתי לך? הופ! איך מפה מהר? לא תלך, שובר לו את העצמות, מעיף אותו. לוקח מישהו אחר, אומר, אתה בחור, אתה יושב פה. לקח הקדוש ברוך הוא את האדמה, נתן לגויים, ראה אותם שוגעים, עופו מפה, שם אותם ישראל. אז אנחנו גנבים? בעל הבית לקח מכם, ונתן לנו, ולא עוד אלא, שבתחילת בריאת העולם היה מיותד ארץ ישראל, הייתה מיודדת לעם ישראל. סתם נקראת ארץ ישראל? למי שייכת? ארץ ישראל למצרים? מצרים למצרים. פרס לפרס. ישראל לישראל. בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקראו ראשית נברא העולם. זאת אומרת שכל האדמה בעולם בכלל נבראה בשביל עם ישראל. כל הגלובוס, כל הבריאה, כל הגלקסיות, בגלל עם ישראל. הם המחזיקים של העולם. אז רבותיי, אדם צריך לדעת, אם אני אדע את המצוות, אם אני אדע את החוקים, אם אני אדע את המשפטים, יהודי שידע את החוקים והמשפטים, יהיה לו גם, מה שנקרא, רגליים על הקרקע, לדעת למה אני כאן, למה אני באמת לא כיבוש. סתם, שלנו, שלנו, איפה זה שלך? אני יודע תורה? אני יודע מה כתוב. אדם יבוא לשמיים, אפילו פסוק ראשון, אתה לא יודע מה כתוב ברש"י. שאל אותך, קשור, תגיד לי, למה שאהבת בארץ ישראל, אתה יודע שאתה גזלן? מה, גם בשמיים שמאלנים? וואלה, לא ידעתי. מה, הייתי יודע, הייתי נהיה שמאלני? לא, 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 שם, אנחנו לא שמאלנים. אנחנו רק רוצים לדעת אם אתה יודע באיזה כוח ישבת בארץ ישראל, אולי אתה גזלן? לא יודע, ככה היה. מה זה ככה היה? תן לי איזה ראיה מהתורה. לא יודע, לא מכיר תורה. אוי לך מיום הדין. אוי לך מיום הדין, מה נענה ביום פקודה? אפילו דרש שהראשון בתורה אינך יודע. את הפסוק הראשון שהתורה מתחילה בו בראשית ברא אלוקים, ואינך יודע למה? לכן, זה מה שאומר הרב, כשאתה תלמד את מעשי המצוות, כשאתה תלמד את דיני התורה, כשאתה תלמד את, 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 את המקור שלנו, שזה התורה הקדושה לעולם כולו, המוח שלך אחר. מה אתם עושים? אתם דתיים? מה אתם תורמים? מה אני תורם? אני יכול להגיד לך מלא תרומות שלי. אני לא אסיים אם אני אתחיל עם התרומות של הדתיים בעולם. אנחנו טפלים ומוצצי דמים, הכל, אין מילה אחת שכבר לא נאמרה עלינו. כל המילים וכל השירים כבר נכתבו עלינו. אבל זה מעניין את הסבתא שלי, מה חושבים עליי? תחשוב מה שאתה רוצה. תעשה מה שאתה רוצה. גויים לא הפחידו אותנו. שונאי ישראל לא הפחידו אותנו בארצות זרות פה בארץ. אני אפחד ממי? אנחנו מפחדים מהקדוש ברוך הוא. אנחנו הולכים בדרך של תורה, אני אמור לפחד ממישהו? אם אני עושה את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה עליי, אני אמור לפחד מאיזה מישהו? אף אחד לא יכול להציק ולא להזיק. לא ירעו ולא ישחיתו בכל גבול הר קודשי. אני צריך לדעת. אני באתי לפה, הוא שלח אותי. אני עושה מה שהמשלח שלי אמר לי, אתה
בדיוק כמוני. אתה לא מסוגל לכפור במי שאמר והיה העולם, ואתה לא יכול להילחם בי. אם אתה נלחם בי, אתה נלחם בו. מי שהיום בא לאיזה אדם ואומר, מה חזרת בתשובה, אני אתהדות? הוא לא צוחק עליו, הוא צוחק על הקדוש ברוך הוא. אם אני עכשיו בא למישהו ואומר לו, חבל, אתה לא נורמלי, מה, אתה עובד אצל דודו? מה, אתה משוגע? איך אתה עובד אצלו? אתה לא נורמלי. על מי הוא צחק? עליו או על דודו? הוא צחק על דודו, איך אתה עובד אצל דודו? אם אדם צוחק על מישהו שחזר בתשובה, הוא לא צוחק עליו, הוא צוחק על הבורא. איך אתה עובד אצל... תגיד לי, אתם השתגעתם. אותה אישה שעומד בחוף וצורחת על חרדים, ומזלזלת ויורה את כל הזבל, סלחי לי, אם יש לך חס ושלום מישהו חולה בביתך, את לא הולכת לרב? אם יש לך בעיה, את לא נוסעת לקבר רבי שמעון? רבי שמעון היה חרדי או שמאלני? מה הוא היה? לא הבנתי. למי את הולכת להתפלל? למישהו שאם היית רואה את הבחיים חיותה, את זרוקת על האבנים? מה לא הבנתי? את הולכת לרבי מיר בלס, רבי מיר בלס, היה רואה אותך. איך היית ניגשת אליו? באיזה פרצוף? את ניגשת לכותל המערבי להתפלל, את מאמינה בכותל הזה? מאמינה בתורה? את מאמינה במצוות? מאמינה בתפילה? אם את מאמינה בתפילה, את מזזזת בחרדים שמתפללים שאת לא עושה את זה. את אומרת שהם בטלנים שמתפלל בטלן. מה עשו בכותל? מה עשו בבית המקדש? הקריבו קורבנות? לשיטתך זה חורבן, לשיטתך זה פולחן אלילי. ככה הם קוראים לזה המטורפים האלה. זאת, מי ביקש זאת מידכם רמוס חצריי? מה את עושה פה בכותל המערבי בכלל? מה אתה עושה פה? לא, לא, אינני חלילה בא לומר שיש יהודי שאין לו רשות לדרוך רגליו בכותל המערבי. בטיבט אפייה יקרה לכל העמים. אני רק רוצה לומר לשיטתך ולשיטתך, איך אתה ניגש למקום הזה בכלל, מבחינת מחשבה, מה אתה חושב שאתה הולך לשם? מה, אתה חי בפרדוקס. צד אחד אתה כן, צד אחד, תחליט איפה אתה נמצא. יום אחד הרב הוא איש חשוב כי הוא צריך לעשות כחופה לבת שלך, ויום אחד הרב הוא איש חשוב כי צריך לעשות ברית מילה לבן שלך, ויום אחד הרב הוא איש חשוב כי צריך לקבור את אבא שלך. מה דעתך שתביאו אולי איזה כומר או שייך לקבור את אבא שלך? אתה השתגעת? למה, מה קרה? פתאום היהודי החרדי קיבל חשיבות? מה, לא מבין. או כן או לא. אין שם באמת שטח שחור ולבן, יש שם שהכל אפור. הכל לוט בערפל, ואנשים הולכים אחריהם כמו סומים, כמו עיוורים, כצאן לטבע, בלי מחשבה, בלי היגיון, בלי דעת, בלי שכל. אמרו בטלוויזיה, אמרו ברדיו, היה בעיתון. באמת, אתה בן אדם בן 40-50, יש לך שכל של... שאם היו נותנים את השכל שלך לתרנגולת, אתה רץ על השוחט. אתה לא נורמלי, אני אומר לכם את האמת. יש אנשים, תן להם את הזבוב, את השכל שלהם לזבוב לאכול, הוא מת מרעב. אין שם כזית. כזית אין שם. מה, אני לא מצליח להבין, אתה לא משתמש בשכל שלך בכלל. כל הזמן, הוא אמר והוא אמר, מי זה הכתב הזה שיושב מאחרי המיקרופון? שאלתי. איזה טמבל, איזה חולה נפש, איזה אדם שמטופל בכל סוגי הכדורים שאתה רוצה. אין כדור שהוא לא נגע בו. חוץ מכדורסל, בכל הכדורים הוא נגע. הכל הוא נוגע. זה ייתן לך סדת? אני לא מבין. אנחנו נחשבים לטיפשים? אנחנו עם הספר, נקראנו על מה? על זה שאנחנו קוראים ספרים בספרייה העירונית? בואו תספרו לי, מה זה עם הספר? אני רוצה לשמוע אחד מהחילונים שיסביר לי מה זה עם הספר. אנחנו, יש לנו ספרות. אתה לא נורמלי? יש עם שאין לו ספרות? מי עם שלומד יותר ספרים איתנו? ספרו לי, מי זה איתנו מלומדי התורה? יש עוד מישהו? הייתם פעם ספרייה שמכילה כל כך הרבה? אין פה אפילו פרומיל, לא אחוז, פרומיל מה שאתם רואים פה. יש עוד עם שיש לו כל כך הרבה ספרים על התורה שלנו? על התורה שלו? מה כתוב בקוראן? וואלה, לא יודע, תשאל את השייח. תשאל יהודי מה כתוב בתורה. אם זה יהודי שאוחז, זאת אומרת, השבוע פרשת זה, פרשת... הם לא יודעים כלום. ערבי לא יודע כלום מה כתוב בקוראן. ערבי ממוצע לא יודע כלום. נוצרים? בכלל, אל תדבר! אצל הנצרות היה בסיס, שתבינו, בסיס, וככה זה היה הדרך לקחת ולהעלים מכל העיקרים והטיפשים שום דבר שלא ידעו מהנצרות, כדי שכל מה שהכומר יאמר הם יאמינו. היה מגמה כזאת שאנשים יישארו נברים מדעת שלא ידעו לקרוא אפילו, כדי שלא יעלו על השטויות שלהם. זה דברים שאתם יכולים לבדוק, אני לא מבלבל את המוח, תסתכלו, תקראו על זה, מזעזע! העם היחידי שלוקח את הילד מגיל קטן, מגיל 3, א', ב', גימל, דלת. כתוב בחזל שמי שאומר א', ב', ג', ד', ה', זה נקרא לימוד תורה. ללמוד אותיות של התורה הקדושה, זה נקרא לימוד תורה.
משעה שהבן לובד עם אביו א', ב', ג', ד', יש לו חלק לעולם הבא. איפה יש עם שמלמד בגיל שלוש? חילונים יודעים לקרוא בגיל שלוש? אצלנו רבותי הילד בגיל ארבע יודע לקרוא. שמה בגיל ארבעים הוא לא יודע איך קוראים. ניקוד? ניקוד? בטח, יש לו שמונה נקודות. הוא קיבל שמונה נקודות מהשוטר, יש לו, כן. ניקוד. אתה מדבר על הניקוד? לא, ניקוד, מה זה חולם? כנראה הוא חלם, חלום, מה זה? חולם? מי יודע שם? הם יודעים דקדוק? אני אתן לו עכשיו להתפלל, אני מביא לו סידור. אני רוצה לספר לכם איך היו נראים פה החבר'ה כשהגיעו בהתחלה. יש פה כאלה, היום קוראים, אתה שומע אותו קורא, אתה מתענג. לא הייתה מילה שלא היה בארבע טעויות. הוא הפיג את המירב, הוא הגיע לשיא. במילה ארבע טעויות. חשבה נח, חשבה נח. חולם, פתה, אג... מה הולך כאן? מה, לא למדת בבית ספר? איזה בית ספר, אח שלי, ברחתי מהשיעורים. בבית ספר המורה עצמה לא יודעת הדקדוק. מה אתה רוצה ממנה? איפה יש עם כזה? תגידו לי. שילדים יודעים בגיל קטן? רבותי, ילד בן ארבע, ממוצע ארבע, ארבע וחצי, חמש, יודע לקרוא שוטף. תלמודי תורה, חמש, קורא שוטף. חלק. היה מתחקיר של משרד החינוך. ילדים בגיל 14 לא יודעים לקרוא. 14 לא יודעים לקרוא. לא יודעים לצפה, תגידי. איך הוא יקרא? כל היום מסכין, הידיים שלו רצות, תן אצבעות ללכת במקומך. על המסך. מה מעניין אותו אותיות? תגיד לי מה זה. זה לא מעניין. יש דברים הרבה יותר רבים. הוא לא צריך את זה. זה עזע. איפה יש עם בעולם שמלמד את הילדים שלו שידעו את התורה מההתחלה ועד הסוף? וכל ילד מתחיל ללמוד מקרא, משנה, גמרא, הלכות, אגד... מה לא? כמה שילד שלי שידע יותר אני אשמח יותר, וכמה בערב אשמח עוד יותר. וואו, ילדי ישראל גדלים ו... אצלהם זה הפוך, הם לא רוצים שידעו, תדעו לכם. למה אם ידעו, יקלטו את כל העוולות והשקרים שלהם. אז עדיף שלא ידעו. כך אנחנו נוכל לשלוט, זה הפרד ומשול. רק אני יודע. וואלה, אמר השייך. למה הוא אמר ככה? וואלה, זה שייך, מה אתה שואל שאלות? וואי, זה אמונת חכמים. אתם מבינים? שטויות והבלים, בתורה בוא תשאל שאלות, תציץ את הרב, תקשה עליו, תשאל, תשמע, זה שואל את זה הרמב"ן, זה שואל... הרבנים שואלים בשבילך אם אתה לא תשאל. אם אתה לא תשאל, גדולי הדורות שאלו. סיפרתי לכם שפעם הרמב״ם, היה לו תמיד ויכוח תמידי עם מלך מצרים, הוא השתדל שזה לא יקרה. הוא היה רופא של מלך מצרים. אז... כל הזמן המלך אומר לו, תשמע, אנחנו דעת את האמת, אתם לא דעת את האמת, אמר לו, אדוני המלך, עזוב, נו, וואלה, עזוב. בוא נשאיר את זה בצד, אחר כך אתה תכעס עליי. אתה תישאר לך ישמעאלי, תישאר לך, איך קוראים לזה? מוסלם, מוסלם. אתה תשאיר אותי יהודי, מה אכפת לך? מה אכפת לך? מה אכפת לך? זה הרי אני לא אשכנע אותך, ואז אשכנע. אז עזוב! לא, לא, לא צודקים! אמר לו, אני רוצה שתוכיח לי, אומר לרמב״ם. אתה אומר שהדת שלכם, תוכיח לי. אמר לו, אתה יודע מה אדוני המלך? אבל אתה לא תכעס עליי. או, אני מפתיע. אמר לו, מחר, אני יבוא איתך למסגד שלכם ואתה תגיד שהגיע שייח גדול קוראים לו אבו מוסא ואני אתלבש כמו שייח ואני אראה לך מה אני עושה שם כל הערבים אבו מוסא השייח הגדול הגיע כולם באים והרמב"ם מעוטה ובא התחיל להגיד להם כל מיני מילים על הקוראן וזה וזה ארונות שולחנות כיסאות ספסלים אל תזכן כולם וואלה איזה שייך, וואלה איזה שייך, וואלה איש איזה שייך. הרמב"ם יצא החוצה ואומר לו, אתה יודע אדוני, אני יודע את הקוראן, כל מה שאמרתי, מילה אחת אין בקוראן. עכשיו גם המלך לא יודע. וואלה, וואלה. אפילו המלך המטומטם לא יודע. אומר לו, מחר אני אקח אותך אליי לבית הכנסת שלי, ואתה תראה שבקדיש מזכירים אותי, בחיי חון וביום חון ובחיו ידי רבנו משה בר מימון, ובחיי דחון בסל, ככה אומרים בזמן הרמב"ם. תוך הקדיש הרמב״ם מונח. ואתה תראה איך הם לא עושים לחשבון. עלה לתורה, הרמב״ם הבא, עלה לתורה, והרמב״ם בכוונה קורא בתורה, ועושה טעות בקריאה. כולם עושים לו, מכירים את התימנים? מי שטועה, מת. מה פתאום, תקרא ככה. הרמב״ם מתקן.
ממשיך עוד כמה פסוקים, עוד פעם עושה את הרעש. בקיצור, ככה, כל רגע זה חוזר. הרמב"ם בא למלך, אומר לתורה, מה ההבדל בין יהודים לערבים? תגיד להם ארונות, שולחנות, בטטות, מה שאתה רוצה, הכל יתקבל. אצל יהודים, תהיה רב. אצל ההמשך, זה הוא אמר. אצלנו, תהיה רב, תהיה מי שאתה רוצה. עשית טעות, העם לא יקבל את זה. מה זה? רב, זה לא כתוב ככה. נעמד אותך במקום. למה? כי איפה שיש אמת, אי אפשר חרטה. זה לא הולך. רבותיי, אם אנחנו נלמד את התורה, אם אנחנו נלמד את המצוות, אם אנחנו נלמד מה ערך של כל מצווה, ומה מעלת כל מצווה, ואיך עושים כל מצווה, וזה לא חס ושלום נהיה בגדר ותהי רתם אותי מצוות אנשים מלומדה. הוא עובד את השם ככה ברגל. ברוך אתה... זה לא נקרא עבודה אח שלי. זה סתם. ברגע שאתה לומד, רבותיי, תדעו לכם, כל אחד מהיושבים פה חש את זה, אם התחיל ללמוד איזה נושא בהלכה, כשהוא בא לקיים את אותה מצווה שהוא למד עליה, פתאום יותר מתבונן, הוא יותר מסתכל, הוא יותר שם לב לעצמו. הוא למד על ברכות, אז הוא שם לב יותר, הוא למד על שבת, אז הוא שם לב יותר, הוא למד על תפילין, אז הוא... מה אני מדבר סתם? איפה אתה ואיפה המצווה? אין שום קשר. אנחנו צריכים לדעת. עם ישראל זה עם הספר. זה לא עם הספר שקורא את ספריית מעריב. עם הספר, רבותיי, זה תורה שלנו שהיא רחבה מן ים, ארוכה מן ים ורחבה מארץ מידה. אין לה לא התחלה ולא סוף. ועוד פעם אני חוזר לומר לכם, את מה שאמר רבי עקיבא, התנא הגדול, שאי אפשר לתאר מי זה רבי עקיבא. התנא הענק והעצום הזה, שאי אפשר לתאר מזה. שהרב שלו ימלא, הרב שלו, אז מי זה היה הרב שלו? בליעזר ברן הורקנוס. בליעזר הגדול, שרבי עקיבא אמר עליו, תקשיבו למילים טוב, רבי עקיבא רבותיי זה כל התורה, רבי עקיבא זה כל התורה, הוא מעביר התורה, והתלמידים שלו זה רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבי יהודה, רבי יוסי, כל התותחים זה התלמידים של רבי עקיבא, שתבינו, רבי שמעון בר יוחאי, כל התלמידים שלו, רבי עקיבא אומר, אם ייקחו את כל הימים, כל ים, הים שיש בעולם, יעשו מהם דיו, ואת כל העצים שבעולם יעשו מהם אפרונות, קולמוסים. ואת כל השמיים יעשו מהם יריעות, יעשו מהם דפים. ויכתבו את התורה על כל, עם כל הדיו הזה של הים, וכל העצים האלה של הקולמוס, וכל השמיים שהם יריעות, יכתבו את התורה שלמדתי מרבי, רבי אליעזר, זה לא טיפה מן הים ממה שלמדתי ממנו. אוקיי. אני אעשה חשבון, תכף. וכל מה שלמדתי ממנו, זה לא טיפה מן הים ממה שיש בו. כן, אני מתחיל לחשב את זה. ולא חיסרתי ממנו, אז כמה לקחתי ממנו? אלא ככלב הלוקק מן הים. ראיתם פעם כלב לקק מהים, אומרים, לקח שלוק, כמה הוא הצליח לקחת מהים? רק את הטיפה הראשונה, אנחנו רגיש שזה מלוח, אז הוא ברח, נכון? כמה? בואי נאח שלי, אל תשאל, אסון אקולוגי. הכלב לקח פה שלוק מהים. לא יודעים מה לעשות, הים נהיה נמוך. ים? אומר, ולא חיסה. אז מה הספקתי לקחת ממנו? ככלב הלוקק מן הים. כמה הוא לוקק? אחד כזה. הוא לא לוקח, הוא לא יכול. האחד הראשון כבר הוא עצר, למה הוא נחנק מהמלח. אז בא לך עכשיו בן אדם חילוני, תראו אותי ככה, אני יודע כל התורה כולה. כן, אח שלי, יש במחלקות דווקא הרבה מקום באשפוזים. אפשר לסדר לך שם, מקום טוב עם הסגן, אח שלי, אתה, אני צריך אשפוז. אני מכיר גם כמה משיחים שבאו אליי. הוא משיח, הוא זה, אחד אמר לי שהוא אליהו הנביא. פגשתי כבר אפילו את הקדוש ברוך הוא בקבר, אחד שאמר לי שהוא אלוקים. יש, ברוך השם. יש גם אנשים שיודעים, כן, ברוך השם. משוגעים, לא חסר. אני אומר לכם, היום העולם שופע במשוגעים. משוגעים, תראו כמה כדורים יש ברחוב של פסיכוטים, תבינו מה שקורה, רבותיי. נכון, לפי זה לזהות מה קורה. שאיפה תלמד, תבין כמה שאתה מטומטם. כשאתה מתחיל ללמוד, רק אתה מבין כמה אתה אפס. רק כשאתה מתחיל לפתוח. וואלה, זה מלא, אחי. לא, זה לא מלא. אתה רואה את הספר הזה, את כל השולחן נעוך? אתה רואה פה את הטור ואת הבית יוסף? ואת נושא הכלים, את הדרישה והפרישה, ואתה רואה פה, אתה נכנס לשולחן ערוך, אתה רואה את הטז והמגן אברהם, ואתה רואה למטה את מחצית השקל, ואת פתחי תשובה, אח שלי,
זה רק כרך אחד. תראה כמה יש שם. ויש שם נושאים של הלכות נידה ועירובין, שכל דף כזה שהוא נראה רק דף אחד, זה צריך לשבור את הראש איזה שבוע. ועל הספרים האלה נכתבו עוד מלא ספרים, פתחת דביר, ווואה, כמה ספרים היא מלאת, רק את השמות שלהם, אם אתה זוכר, אתה נקרא תנה. והרב עובדיה יודע, 40,000 ספרים בעל פה. 40,000! והם קוראים לנו בטלנים. אח שלי, מתי שאתה שותה קפה ועושה גרפס, הרב יושב ללמוד. הבנת? מתי שאתה נוחר על המיטה ומתהפך, ואתה הולך לשתות בירה, הרב יושב ללמוד 2 בלילה, 3 בלילה, אין שעות, וככה גדולי ישראל, שבוע שעבר נפטר הרב עליו השלום, אי אפשר לתאר רבותיי את האנשים האלה, כמה תורה, כמה מצוות, כמה דבקות, כמה חינוך. היום בבוקר סיפר לי מישהו, שהרב אבידר סיפר, שהרב, נו, הרב, שנפטר עכשיו, איך קוראים לשם? הרב גרשון אדלשטיין, הרב שלום, שעשו הפגנה, ובאו נגדם על השבת, אז החרדים שם שמו שלט, חללי עמות יומת. אז אמר להם, תורידו את השלט הזה, למה אתם כותבים איומים? תכתבו תועמי החיים זכו. תכתבו משהו שמקרב, תכתבו, אני יודע, משהו יפה על השבת. אמרת איזה, עמות יומת, מה אתה בא עם מיטות ובית דין עכשיו? תגיד לאנשים שאתה רואה יפה, דבו אותי, תעמו, תעמו, ראו כי טוב השם, מה אתה עכשיו צריך? איזה גישה, איזה חשיבה, איזה... הלכו, עשו להפגנה ליד הבית אצל מאנג'ל, עשו להפגנה ליד הבית, אחרי שהוא נפטר, הם באו לבקש סליחה, זה יסתדר, ברוך השם. אפשר לקנות לחם של אנג'ל, אבל עכשיו השמאלנים כועסים עליו, איך ביקשת סליחה מהחרדים? עכשיו אנחנו עושים לך הפגנה, לא קונים את הלחם שלך. מסכן אנג'ל. אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי. למי ללכת? הפרוסה נמצאת באמצע. איפה היא? בין החרדים... ליצנות, מה שהולך בעולם הזה, אני אומר לכם רבותיי, לאחוז ראש פה, זה צריך, אני אומר לכם, צריך להיות גאון. מה שקורה במדינה הקטנה, המטורפת הזאת, כזו, אני אומר לכם, לוקחים את מדינת ישראל, ולפי הגודל שלה לוקחים למשל את רוסיה, ולפי הגודל שמים מדינת ישראל, מדינת ישראל, מדינת ישראל, מדינת ישראל, מדינת ישראל, באותו יום היא מתפוצצת בלי אטום. באותו יום היא מתפוצצת. אתם יודעים, פעם מישהו אמר בדיחה, אבל בדיחה כואבת מאוד. הוא אמר שפעם היה זה קניבלי. אתם יודעים מה זה קניבלי? מוכלי אדם. הקניבלים הם אוכלי אדם. ו... אתם יודעים, פעם היה איזה קניבל אחד, נכנס הביתה, ראה שאוכלים את אשתו, חטף שוק. היה איזה קניבל אחד, פעם סיפרו שהוא נכנס להצגה, אז הוא בא עם ילד על הידיים, אז השומר אומר לו, בואי נה, שתי כרטיסים, הוא לא מה שתי כרטיסים, אחד. אומר לו, מה עם זה? אומר לו, מה, אז הוא להביא חטיפים. לך תצא מהם ראש. אז זה קניבלים, אוכלי אדם, עד ארץ זה, הוא רואה בן אדם, הוא רואה אותך, הוא מקבל ריח בפה, ואתה לא מבין למה, הוא רוצה לתת לך ביס בו, זה קניבל. אז היה קניבלים, שהיה, אתם יודעים, במדינה שלהם, וכל פעם שהם רואים מטוס, אז הם מחכים שהוא ייפול. אז שאלו אותו את הראש השבט, מה זה? אמר להם, זה קופסת שימורים, אוכלים מה שבפנים, אוכלים מה שבפנים. אז כל פעם שהיו מגיעים אנשים, איך שהיה נופל מטוס, הוא היה פותח את המטוס ומסתכל מזה אנשים שאם היו רזים, היה מפתם אותם תקופה, ואז אוכלים אותם. ואם הם שמנים, ישר יוצאים לסעודה. יום אחד, ראש השבט היה צריך ללכת, אז הוא אמר למישהו, שמע, אתה תהיה ממונה תחתיי. ואם אני לא אהיה פה, אז תראה איך לפעול. אם הם רזים, תעשה פתאום, ואם לא, אז תאכלו, אבל תשאירו לי גם, גם שירו. טוב, זה הלך. בזמן שהוא לא היה, נפל מטוס ישראלי. ישראלי, ראו שהם רזים, התחילו לפתם אותם, בראש השבט חוזר, מה אתה עושה, משוגע? טוב, עשיתי מה שאמרת לי. מה אמרת לי לפתם אותם? אתה משוגע, זה ישראלי. הוא אומר, אז מה? אם אתה לא תאכל אותם, יאכלו אחד את השני. אתה צריך לאכול מהר. זה הבעיה שלנו. זה בדיחה שהיא עצובה מאוד. אנשים מנסים פה אחד לאכול את השני. תדע לך, אדוני החילוני, איך שאתה מגדיר את עצמך, חילוני, אני לא יודע מה, בפייניק ולא יודע מה, שמאלן, ולא יודע מה שאתה מגדיר את עצמך. תדע לך, ברגע שאתה שונא את אח שלך, היהודי, לא משנה מי הוא, אתה שונא את עצמך. אתה שונא את עצמך, כי הוא אחיך, דמך ובשורך. ותדע לך שחס ושלום, שמגיע מחבל, שמאלני, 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 פוס, קח 2, אחי.
מעניין אותו מי אתה? אל תבלבל את המוח. אני ואתה, אותו דבר. אתה גורם לשנאה, אתה גורם לפירוד. את גברת גורם לשנאה ופירוד. זה חבל. זה נורא והיום. זה דברים, רבותיי, שהם... אסור לנו להתווכח. אסור לנו לעשות ריבים, אסור לנו... אנחנו צריכים להיות רחוקים מהדברים הללו. אנחנו מקרים כל בפרשת קורח, כמה צריך להתרחק מהדברים הללו. כאן מצלנו צריך לדעת שהתורה צריכה להיות מהירה. מישהו מתווכח איתך, אדוני, אותך, אני אוהב אותך. אם אתה שונא אותי, תהיה בריא. תהיה בריא, שהשם ייתן לך רפואה שלמה, כי שנאה זה מחלה. אני, ברוך השם, לא חולה. אני אוהב אותך, אתה יהודי, אני אוהב אותך. ותדע לך, שאם אתה תהיה חלילה בצרה, הראשון שיבוא לעזור לך זה אני. שואל אתכם שאלה, אם יש ארגון זקה, או ארגון, אני יודע מה, מדה, או לא מדה, מדה זה ארגון כללי יותר, הצלה, איחוד הצלה והצלה, וכל הארגונים החרדים הללו שאומרים שהחרדים לא תורמים כלום למדינה. או-הו, אני רוצה להתחיל למנות לכם. אם הם יבואו ואמרו שאתה שמאלני, לא יבואו לעזור לך? יש דבר כזה? יש הבדל? יעזרו לך? יש מילים כאלה? מה השטויות הללו? אם אתה תהיה בצרה, אם אתה תצריך עזרה בכסף לחגים, אנחנו נגיד לך לא עד השמאלן, הקשקושים עליו. אתם מוצצי דמים, אנחנו מוצצי דמים. גוזלי הקופה, שודדי קופת המדינה. למה? למה דווקא כסף שמגיע לחרדים, שמגיע להם כמו כל אזרח, פתאום זה נהיה שודד? שאתם נותנים לערבים 53 מיליארד, זה מותר, העיקר להיות בממשלה. לא הולך להם, אתם זוכרים מה היה בממשלה הקודמת, לא מצליחים להיות בממשלה, מחשבת ליפול, נותנים לערבים, ערבים, קחו עוד 2 מיליון, יאללה, שבו בשקט, קחו 10 מיליון. הכל מותר בשם ה... אני... זה לא כסף של האזרחים, מי יתיר לכם לעשות? הם... אולי הם מותר הכל. זה מגיע אליך שודדים, גנבים, כסף לכדורגל, זה לא שוד הקופת המדינה. כסף לבית ברבור, כסף לבית בגנו, כסף לבית... בית העיקר, בית הלוחם, בית הזה, בית ההוא, מלא בתים יש. תגיד לי, אח שלי, כל הכספים האלה שיש במדינה, שעל ספורט זה מיליארדים, על מה לא? אני שואל, זה בסדר? אני לא בא להתווכח, אני בסדר להציג עובדות. מה, אני אזרח סוג ב', סוג ג', סוג... כן, אתה לא משרת את המדינה. סליחה, ידידי, כמה חילונים יש שאינם משרתים את המדינה? אני כבר אמרתי את הנתון הזה הרבה פעמים, זה היה כתבה בידיעות ידיעות אחרונות לפני שנים, לא עכשיו. שאחוז המשתמטים אצל החילונים הוא אחוז הרבה יותר גבוה מאחוז של החרדים המשתמטים. למה השם ברם שוגעים בעולם, דוד המלך שאל? אני הייתי עונה לו, בשביל להשתמט מהצבא. מה אתה שואל שאלות? אם לא היה משוגעים, איך אתה... הולך לפסיכיאטר, 21, עוד אח שלי, 21, זה תביא לי 5. רק תלך את הביתה. 21, זה מעניין את הסבתא שלי. אני לא יודע בספור גם ככה עד 21, אז זה גם לא משנה. מה הבעיה? אני לא מצליח, אתם יודעים כמה משתמטים יש? שמישהו רוצה לסנוע אותך, זה לא יעזור. תראו, אלה שמקיפות הסוגות, עושים צבא? עושים. אוהבים אותם? שונאים אותם הכי הרבה. מתנחבלים, איזה מילים, מישהו זוכר בהתנתקות את המילים של ה... של, של הזה, שר המשטרה, אז מה אמר? תשברו להם, זה הוקלט, הוא לא ידע, תשברו להם בהפגנות ידיים ורגליים. תשברו להם ידיים ורגליים. אז מה, באמת, זה הסיבה שאתם שמים אותי? אני מבטיח לכם, רבותיי, מחר כל החרדים הולכים לצבא, יסנעו אותנו עוד יותר. יגידו, בואו שתלטו לנו גם על הצבא. אני אמרתי פעם, פשוט, פטנט הכי פשוט. אני, אם הייתי יכול, מחר אומר את כל החרדים לבוא לצבא. חסידי גור, חסידי וישניץ, חסידי בויין, איזה חסיד שאתה רוצה עם חסיד יתחסד. כל הליטאים, כל הספרדים, אתם יודעים מה קורה בלשכת הגיוס? כל החרדים מגיעים. באים לפקד, בואנה, בואנה, פללת שערית? בוא תניח תפילין. בואנה, בירכת המוציא? בואנה, אתה השתגל? תון ידיים, תונה. לכו! עופו מפה! היום שאין לנו כסף שלא נהיה בצבא. אני רוצה להגיד לכם, רבותיי, שהדבר האחרון שהם רוצים שאנחנו נהיה בצבא. הם יודעים מה יקרה. אנחנו חזרים את כולם בתשובה. המפקד, תראה אותו. אדוני המפקד, מה? פלל עכשיו, שקט. לא יודעת, השתגעת, הרסת לנו את המדינה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, כשאנחנו נדע את התורה טוב, ונכיר מהי מדיני התורה באמת, ולא מדמיונות, אנשים ברחוב, אתם יודעים מה הבעיה שלהם? הם לא יודעים בחיים, הם לא יודעים מה זה חרדי. הם לא רואים בחיים שאתם חרדי. הם לא יודעים מה זה חרדי.
הם לא נפגשו עם חרדים, לא דיברו איתו, הם לא ראו מה זה ישיבה. הם לא יודעים כלום, הכל משמועות. זה כמו אצל הגויים שפעם הם היו אומרים להם יהודים, אתה יודע מה זה יהודי? כל הנוצרים היו בטוחים ככה, כל מלבדים על הידים שלהם. יהודי זה יש לו ציפורניים כאלה ארוכות, שתי שיניים, פה הוא תולך פה ביס, ואותו שכת אדם. ככה הם היו בטוחים. כשילד יהודי היה נפגש עם נוצרים, אמר לו, אני יהודי, רגע, איפה הציפורניים? מה זאת אומרת? הנה הציפורניים שלי. ואיפה השיניים? מה יש לך את הדגל? אתה נורמלי? מה, אתה נראה רגיל? למה איך אני צריך לראות? רבותיי, אנשים לא מכירים כלום. מה זה עולם חרדי? מה זה השבת שלנו? מה זה הביחד שלנו? מה זה חיי קהילה שלנו? מה זה החגים שלנו? מה זה הלימוד תורה שלנו? מה זה ליל שבועות שכולם יושבים ולומדים תורה? הם יכולים להכיל את זה? לילה שלם? תבוא תסתכל, אח שלי, תסתכל. תראה, אתם יודעים איזה לימוד היה פה בליל שבועות? אתם יודעים איזה אווירה הייתה? אתה לא רצית שזה ייגמר? איזה כיף! רבותיי, אנשים ישבו ולמדו כל הלילה, בלי הפסקה, בלי יציאות, בלי דיבורים, משתבח שמו. איזה גן עדן! איפה יש דברים כאלה? תספרו לי, די. איפה יש דברים כאלה? נסו לקחת קבוצה של חילונים שיהיו את הכל הלילה לקרוא סיפורי עמי ותמי. אני רוצה לראות רבותיי כמה זמן יחזיקו מעלה. תן להם לקרוא. אתה יודע איזה קרוא תיקון? אתה קורא, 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 קורא. בפרט שמגיעים לזוהר, בוא'נה, אדם היה צריך מטבע הדברים, יעזוב אותי, בוא'נה, אני לא מבין כלום, אני לא מצליח גם להגיד תמיד, נשמר לי השיניים. אתה קורא, כל זמן שאתה קורא, יש לך עוד תאווה לקרוא, הזוהר מושך את האדם. אין היגיון בדברים. אף אחד לא יכול לעשות את זה בשום מקצוע אחר. התורה שלנו היא נפלאה. רבותיי, התורה שלנו נפלאה. המצוות שלנו נפלאות. חיי הקהילה נפלאים. מעשי החסד גדולים ועצומים. הצדקות לפני החגים ובתוך השנה גדולים ועצומים. אי אפשר לתאר כמה מעשי חסד, כמה יופי ועוד והדר יש בתורה שלנו. מי שרוצה לראות את זה, שפשוט יבוא ויתקרב. מי שרוצה לחיות משמועות, מסכן, מה אני יכול להגיד לו? אתה שופט אותי, אותו, אותה, אותנו, בגלל כמה טיפשים ורשעים שיש להם מגמה להשחיר אותנו. זהו זה, זה מה שאני יכול לומר. בעולם יהיה בעזרנו, זכה אותנו לאחדות ולאהבה, שנזכה ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים כל דברי תלמוד התורה באהבה וברצון, נזכה לקרוב בקרוב לגאולה ברחמים, אמן כן יהי רצון. אני חוזר עוד פעם רבותיי ואומר על הספר החדש שעומד לצאת בעזרת השם יתברך, מה שנקרא החיזוק היומי, שהוא לפי ימי השבוע ולכל השנה כולה, א' בחודש, ב' בחודש, ג' בחודש, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשוון, כסלו, תבט, וכן על זה הדרך, לכל השנה כולה. בכל יום יש את החיזוק היומי שלו. כל אחד יכול להקדיש יום נישואין שלו, את התאריך, טק, להצלחה. סך הכל 260 שקל לשם, יש לך הקדשה. ביום הזה, שזה שלך לנצח, בבר מצווה של הבן שלך, עם הולדת של הבת שלך, עם הולדת של הבן שלך, להבדיל יום פטירה של סבא, סבתא, הורים, אחים, אחיות, וכן על זה הדרך, זכות גדולה ועצומה, סך הכל 260 שקל, וזה שלך לנצח, וגם עוד טובה, שאתה זוכר שהספר יצא, כל מי שקנה ב-260, מקבל את הספר גם חינם, אין כסף.